איזה יופי לבושה. באצטדיון הזה בבוקרסט, שלבש לרגע תפורה של נמל תעופה, נפגשו שתיים מכוכבות הפופ הגדולות ביותר שידעה ישראל. תגידי, הרבה אומרים לך שאת הרבה יותר יפה במציאות, נכון? תדי. לא, תדי שאומרים. די, נו. באמת. זה נראה מטורף. אתה יודע, כיף להיות ביחד. כיף מאוד להיות ביחד. Alright, we go straight for a take, guys. אני רואה בג'ניפר לופס הישראלית, ואני בטוחה שהקהל ייתן לה המון המון נקודות, ושיש לה את זה, ושהבחירה בה היא בחירה מעולה. 25 שנה מפרידות בין האירוויזיונים שלהם. נועה קירל עומדת לחזור בקרוב לאנגליה, המקום שבו דנה אינטרנשיונל כתבה את המקום הראשון. מאז שדנה זכתה, זה פעם ראשונה שזה באנגליה? יואו, זה מטורף. לא צריכה לחשוב על זכייה לדעתי, לא צריכה לחשוב על זה בכלל. לא צריכה לחשוב על פריצה לחול, שזאת במה נפלאה עם מאות מיליוני צופים, שהשיר יהיה מתאים לפריצה, ופריצה בחול זה הרבה יותר חשוב משחייה. את גם מעדיפה את זה, אני מאמינה. לא, אז אני באמת חושבת, כי אמרתי, קודם כל נורא נלחצתי בהתחלה, ואז אמרתי, אני באמת צריכה לשחרר, כי זה תחרות והכל, ואני לא רגילה לסיטואציה כזאת, אבל אל כל כך הרבה תדאגי, ציפיות, אל תדאגי, הלוק שלך, את כבר מקבלת כמה נקודות מראש, אני נשבעת לך, את תרגעי ותראי שזה כלום. הבמה... אני אתקשר אלייך בפייסטיים לתמיכה נפשית. מפגש בין דורי זה תמיד הדברים הכי מרגשים. פרגון אדיר, מה שנקרא מלמטה למעלה ומלמעלה למטה, וזה כיף גדול לראות, ושיודעים גם להעריך את כל מה שנעשה. פלייבק! אבל עם כל הכבוד לכולם כאן, הצוות הרומני שעובד על הסט מזהה רק את דנה אינטרנשיונל ומתרגש אך ורק ממנה. It's very exciting to work with you and finally to see you in person. I know she won Eurovision, but I don't know the other girl. I haven't seen her. You will know, very soon you will know, probably. She looks very good and I bet she can sing really well and I think she's talented. But Yeah, her name is Noah Kirel. And she's gonna be in the Eurovision. I'm gonna watch to see. Maybe Israel is gonna win again. זה ממש בסדר אם את מרגישה שאת אחלה גבר אבל אישה. אני מאחלת לעצמי לשמר את הקריירה שלי כמו שדנה משמרת מדהים את שלה, אמן אמן אמן. ותמיד אני אומרת שזה כמו דיאטה, נורא קשה לעשות דיאטה אבל יותר קשה לשמור עליה ולתחזק אותה. לרוץ למרחקים ארוכים, זה הכי חשוב. לרוץ למרחקים ארוכים. לא לראות את האופק, תמיד לחפש את האופק החדש. בבקשה. קשה מאוד להתמיד בפופ. אני מסתכלת בעיקר על זמרות מחול, יש להם כמה שנים ואז עוברים לדבר הבא, וזה בדרך כלל משוייך לצעירים. אני לקחתי לעצמי את שר כדוגמה לדבר אינסופי, לדבר מתמשך, לקריירה שלא נגמרת, ואני מעריצה אותה. דנה, בעצם נועה חולמת עכשיו על מה שאת כבר הגשמת, על קריירה בינלאומית. היה לי חלום שיהיה לי דרכון מלא חותמות שמחתימים במעבר הפספורט, וסיימתי עם 3. 8? למה 3? אני לא סופרת האמת, יש לי אותם בבית ארוזים, אלה שפק תוקף גזורים, זה לא להאמין מה שהיה איתי. החלום היה ורוד, אבל הביצוע של החלום היה מאוד מאוד קשה, הסקייג'ואל היה הרסני. מה זה אומר סקייג'ואל הרסני? בכל יום במדינה אחרת, לא זוכרת איפה אני נמצאת כבר. Dana International joins us today live from London. Dana International. I felt pure happiness. I don't like to hate people, I just love, to give. מאוד רעיונות, טלוויזיות, לטוס ממקום למקום, לרצות את כולם, ואין לך זמן לעצמך, בדידות איומה. געגועים לארץ היו קשים מנשוא.
געגועים למשפחה, געגועים לכלבים שלי, געגועים לחברים שלי. זה דבר שבאמת קשה להתמודד איתו. אני לא אמר לך שהייתי מאושרת, ואני לא אמר לך שאני מאושרת היום. אם היית שואל אותי אם הייתי חוזרת אחורה ורוצה להיות נשואה עם 3 ילדים, הייתי אומרת לך שכן. אבל בחרתי בדרך שבחרתי, וכשאתה בוחר במשהו אתה צריך לתת את עצמך עד הסוף. לא כל אחד אני מדברת איתו הוא קליבר. אז עדיף לברך קודם אני לוקחת מנהל שיברך קודם כל מי כדאי הכי לדבר ולענות. בנות, תסתכלו רגע קדימה. הם באים ליהנות לעיתונאים, הבנת? זה נראה מה זה מרשים, אבל זה רק נראה. לפעמים שאלות לשני חורים. אפרופו מה עונים מה לא עונים, מה לגבי ההתבטאויות של חבר הכנסת אבי מעוז נגד הקהילה הגאה? אני חושבת שלא צריך להתייחס למה שאנשים אומרים. הממשלה נבחרה ברוב, אנחנו מדינה דמוקרטית, כשכלב נובח הוא לא נושך, ומה שרואים משם לא רואים מכאן, ואני מאמינה שאף אחד לא יכול לפגוע בזכויות הקהילה, וחבל שכל הזמן דוחפים ללהט"ב, להט"ב, להט"ב. זה כבר משגע אותי. אנחנו שרדנו אלפי שנים ונשרוד עוד אלפי שנים. זה דבר טבעי, זה דבר שהוא משמיים, וזה דבר שאי אפשר למגר אותו. כך שאין מה לפחד, והקהילה מספיק חזקה בשביל לדאוג לעצמה מול כל אדם שיוצא נגדה ומול כל הומופוב. אני לא מפחדת. נו, את מבינה שברגע שאת תגיעי לאירופה לקראת האירוויזיון, זו השאלה הראשונה שישאלו אותך. כן. אני צריכה להגיע מוכנה לעשות את המחקרים שלי, להבין באמת מה אני עונה, למה אני נכנסת, למה אני לא, כי בסופו של דבר זה תחרות מוזיקה, ואני באה לייצג את המדינה שלי עם מוזיקה. אני יכולה לתת לך טיפ. כן. שואלים אותך שאלה, באמת אני צריכה טיפ. זכותך גם לענות על משהו אחר, תעני על משהו שבא לך. לא משנה מה שואלים אותך, התשובה היא זאת שמשנה. אבל דנה, ברמה הערכית לא חשוב שהיא כן תביע עמדה נחרצת בנושא הזה? אני יכולה להתייחס לזה בצורה שלי, באופן שלי, מבלי יותר מדי להיכנס. אני חושבת שאסור לה להיכנס לפוליטיקה, אני חושבת שינסו להכשיל אותה, יהיו שם כמה עיתונאים שירצו לשאול שאלות נוקבות על ישראל, אני חושבת שהיא צריכה להתעלם מזה, ולומר שהיא באה לתחרות מוזיקה ולא לסשן של פוליטיקה.